הגעתם לגיל 50. Welcome to the club. ברוכים הבאים למועדון. תנו לי לנחש, התחלתם לרוץ מרתון. אתם קוראים את הכביש עם אופני שטח יחד עם קבוצת הוואטסאפ 50 ונהנים בגלבוע. בכיף, קעקוע של פרפר על הכתף. אות יפנית שמשמעותה אות יפנית גנרית. אז הגיע הזמן גם לקולונוסקופיה. שקיפה המעי הגס. איזו הפתעה, פרופסור שיבולת. שלום. כאילו שלא תיאמנו את זה מראש. אלה יסייעו בהרקת המעי. בכיף. קטנים אבל שובבים. חשוב שלא יישאר כאן כלום, נכון? נכון, המשלשלים קריטים לבדיקה. טוב, לדבר עצמו, קדימה. אתם תקבלו את זה בקופסה קצת פחות מגודרת. בכל זאת, חיי הזוהר של הידוענים. וואו! עכשיו, בתזונה יש קטע של הפוך על הפוך. פירות וירקות אסור, פסטרמה וקמח לבן מותר. איך זה מסתדר, פרופסור? זה מאוד פשוט. יומיים לפני הבדיקה אסור לאכול סיבים מורכבים, על מנת שהמעי יהיה נקי ונוכל לראות היטב בבדיקה. זאת אומרת, חשוב ומעניין. אחות? אחות? או אח? כן, אני פה. רק רציתי לבדוק אם הקריאה הזו באמת מובילה לזה שתיכנס לך אחות. או אח, כמובן. אז מה עומד לקרות מכאן? אל תדאג. תקפיד לשתות הרבה נוזלים והכל יהיה בסדר. הבורקס? לא. לא, זה בלי הסיבים, זה משהו חדש. אסור לך בלי הפסיון. רק תציל לי. אני לא מרשה לך בורקס. בתנור, תראי, רק תחבי אותו. שלום לך, דוקטור פיליפס. שלום וברכה. אל תיפול באינטונציה השמחה שלי, אני מאוד חושש. כמה זמן עורכת הבדיקה? הבדיקה עורכת בין 20 דקות לחצי שעה. ואחרי הבדיקה מרגישים משהו? אחרי הבדיקה מתעוררים, מרגישים נהדר, מתלבשים והולכים הביתה. עברת את הבדיקה הזו או שהסנדלר הולך יחף? לי מלאו 50 ואני עברתי את הבדיקה. ומי עשה לך? אתה לעצמך כזה? כמו הרופאים האלה ביוטיוב? הצלחת? See you on the other side, להתראות בצד השני. דודו, אז איך היה בבדיקה? האמת, בכיף. שתיים. אבל חברות וחברים, רגע של רצינות. הבדיקה היא ממש לא ביג דיל, עניין גדול. והיא מפחיתה את הסיכון למוות מסרטן המעי הגס בעד 70%. אז אם אתם בני 50 ומעלה, או אם יש לכם היסטוריה משפחתית, גשו להתייעץ עם רופא המשפחה שלכם, או רופאת המשפחה.